זה למה אל תהיו שחצנים וגסי רוח לאנשים שאתם לא מכירים ולאנשים שאתם מכירים, אבל לא על זה הסיפור. איזה שישי ערב אחד אני והחבר הכי טוב שלי היינו סופר רעבים אחרי יציאה, אז החלטנו שנלך לאכול בזמבורגריה מקומית בפתח תקווה. המסעדה נראית ככה שיש את הכניסה ושורה של חניות על המסעדה, אז כל מי שבמסעדה רואה את הרכבים והפוך. וכשיצאנו מהאוטו, איזה בחורה עם לבוש מינימלי בלשון המעטה עם מספר גברים עמדו בכניסה והסתכלו עלינו במבט מהצד. זה נראה של הבחורה הזאת ולגברים האלה יש איזשהו קשר מסוים, הם מחזרים אחרי הדלוקים על הידידים שלה, לא עניין אותי. אבל ברגע שהיא ראתה אותנו היא פשוט התעלמה מהם לחלוטין והגיעה אליי ואל חבר שלי. כשהגיעה אלינו היא שאלה של מי האוטו הזה מאחוריכם, הגענו עם הקורבט שלי, אז כמובן שאמרתי שזה שלי. במקביל חבר שלי ניסה להתחיל איתה אבל היא התעלמה ממנו לחלוטין בצורה הכי גסת רוח שיש והתמקדה בי. וברגע שהיא שמעה שהאוטו הזה שלי היא אמרה לי בצורה הכי הזויה ששמעתי את זה בחיים שלי, תביא את המפתחות אני עושה כמה תמונות בפנים. אמרתי לה מה? בצורה הזאת הייתי פשוט בהלם. עושה לי כן מאמה יש לי 11,000 עוקבים באינסטגרם, אני אעשה אותך סופר מפורסם, אל תדאג. נשבע לכם שזה אחת הפעמים היחידות בחיים שלי שהייתי פשוט בשוק טוטלי. קודם כל מי את בכלל שאת מדברת עליי כאילו זה אוטו של אבא שלך, דבר שני את התענות לגמרי מאחד החברים הכי טובים שלי, ודבר שלישי מה אכפת לי שיש לך 11,000 עוקבים באינסטגרם. אז אחרי שאמרתי לה שאין סיכוי שאני אביא את המפתחות לאוטו שלי, נסעתי עם חבר שלי, הזמנו לאכול וחיכינו למנות. ברגע שיצאנו החוצה מלא ילדים בני 16-17 חיכו ליד האוטו שלי ורצו להצטלם איתי. הייתה מישהי אחת שהתבאסה נורא מהסיטואציה, וזו הייתה האישה הזאת שהסתכלה בחצי עין כזה מאחורי הגב שלה וראתה את כל המתרחש. היא פשוט לא הבינה מי אני שכל הילדים האלה רצים להצטלם איתי ואני מקבל פתאום את כל עצומת לב והיא נשארה בצד. אז היא נורא התבאסה על זה, היא לקחה את אחד הילדים הצידה ושאלה אותו מי זה, ואז הוא סיפר לה. ובאמת שהבעת פנים שהייתה לה זה היה הדבר הכי טוב שקרה לי באותו שישי בערב. וחשוב לי שתלמדו לקח מהסיפור הזה, אל תהיו שחצנים וגסי רוח לאנשים שאתם לא מכירים, תהיו צנועים, ענבים, נחמדים לכל אדם באשר הוא, ולכו תדעו, אולי תרוויחו מזה.